הצבא אני אשאר כאלה. לא כבר מגע של הצבא, אני פוש. אין לו דווקא בסדר. רק כזה. יפה, יפה, אבל תעשה את זה נכון. לא סתירה. את הגוף שלך, לצד שמאל כשאתה עושה את זה. יפה. יותר ארוך ממנו, שקט, אתה צריך לוצא לזה. אני בא לרגל האחורי, להעריך את עצמך. אתה עבוד איתה עקובן, למה הורדתם את עבוד איתה? תצא משם פרגיע, ועד שהיום הוא לא כלום מגזיר. הגעת 2-3, יופי, תצא משם. עשה את הנקודות ולך. אל תחכה שהוא יחזיר את הנקודות שלו, כי הוא יעשה את זה בסוף. שקט, נו, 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 איפה גל שני? גל שלישי של הקורונה, איפה? טוב.